להתייעץ עם הרוחות. זה לא מציאות איתו אדמי, עם תחתית של כל ספי אותה דעתי. אז נכון שבזכותי המחשפה כבר מתעשרת. מה, מה זה הרעש הזה? תמר, את מורה ומחנכת בישראל קוראת למוזיקה רעש? סליחה, אדון קופיקו, עם כל הכבוד, אתה יודע שאני מאוד אוהבת מוזיקה ואני מאוד מעריכה את זה, אבל מה, מה זה השיר הזה? זה אני כתבתי. אה, כן, לא מוצרט? תודה רבה על הפרגון באמת, אמא. שבוע הבא שלנו תחרות של כוכב אין גנים במתנס, אנחנו חייבים להתאמן. אה, באמת? כן. טוב, אז בסדר, סט יותר בשקט, נו, בוא נשמע. Un, dos, tres, de. זה לא מציאות, היא עולה דמי. מה זה, מה קורה פה? הילדים מתאמנים, יש להם איזה תחרות, כוכב אין גנים. הילדים התאמנו. אין פה מוזיקה עכשיו. היה לי יום מאוד מעצבן במשרד. אני חייב לנוח. כן, טוב. בהצלחה. אוף, ואיפה נתאמן עכשיו? היי אבא. היי דובי. היי אבום. יו. וואו וואו וואו, מה זה, מה זה, מה זה, לאן זה? אנחנו צריכים להתכונן להופעה. מה להתכונן להופעה, דובי? ובטח שלא בבית. אמא צריכה להגיע עם אמא המחשבה בכל רגע. ואיך בדיוק על מטאטא? על שואב אבק, להתראות. אי, נו, באמת. דובי, לכו למקלט. בית, מוזיקה, יש שכנים. יש מקום יותר טוב מזה, דובי? אני לגמרי שכחתי מהמקלט הזה. וואו, כמה צינורות. זה של העסקה המרכזית, הם מגיעים לכל דירה בבניין. מה זה? מה? מה זה? מי מדבר פה? אה, באמת? ככה את חושבת? זה לא פרידמן עם מדירה ארבע? באמת זה נשמע קצת יותר כמו משפחת נגבי, מקום החמש. בואו נקלטו איזה קטע, שומעים פה כל פיפס בבניין. מה זה? וואי וואי, זה מגניב. היי, דובי, אני שומע את אמא שלך. אה, שומע גם את ימימה. טוב, נו, מה, מה עם ההופעה? בוא נו להתאמן, לא? אחר כך, יורם, תן לנו להקשיב לסודות מהבניין. מה הדחוף? מה קרה? את לא מבינה איזה שבוע עובר עליי? שתי עוגות שלי נשרפו. קיבלתי שלושה דוחות חנייה ו... עליתי חצי קילו במשקל. מישהו עשה עליי עין רע, אני אומרת לה. שוב, אני רק לפני יומיים הייתי פה ועשיתי גירוש עדים. אני לא יכולה את כל הזמן שלי להקדיש רק לך. מה, אני לא משלמת לך מספיק? אני לא אמרתי, ודאי, חלילה, אני בזכותך יש לי מטבח חדש, יש לי אוטו, יש לי ג'קוזי, אבל יש לי עוד לקוחות. טוב, בנות, אני אתן לכם להמשיך בשיחה, אני אמשיך הלאה. סליחה, אבום, לאן אתה חושב שאתה הולך? אתה יושב פה, כי היא רוצה לקרוא לך את העתיד. שושנה, אני בקושי מסתדר עם ההווה, אז תודה רבה, תבלו. כן, אבל כשאני מסתכלת עליך, אברום, אני רואה אדם עם אנרגיות פנימיות חסומות. כן. אני לא מאמינה שאת אומרת את זה. בדיוק אתמול אמרתי לאברום, אתה חסום. אברום, אתה סתום. סתום, זה מה שאמרת. לא משנה, אמרתי סתום וחסום, בסדר? תפסיק להתווכח, שב בבקשה. ימימה, קפה. כמו שלי הזו, כל מה שימימה אומרת לה לעשות, היא עושה. מה, ומאיפה ימימה יודעת מה להגיד? הרוחות אומרות לה, מה אני יודע, מה שקורה? מה, הן שולחות לאימייל? הרבה מכשולים אני רואה כאן. טוב, אני לא משתתף בטקס וודו הזה. שב! פעם אחת תקשיב לימימה! פעם אחת! אתה זוכר שהיא עשתה פעם סיאנס והעלתה את סבתא רבא שלי שאמרה שהיא החביאה קופסת תכשיטים בתוך הקיר מול התנור? אה, ומה יצא לנו מזה? את שברת קיר שלם ולא מצאנו כלום! אבל מזה הגיע לי הרעיון לחבר את הסלון למטבח.
לרוחות יש דרך מאוד מיוחדת להגיד דברים. שושנה, מה הסיפור? היא בודקת את האנרגיות של הבית. כמו שחשבתי. מה? עם אמא, הכל בסדר? וואה, יש פה בבית אנרגיות שליליות מאוד, מאוד, מאוד. אלוהים, אני לא יודעת לאן החיים שלכם יידרדרו אם תמשיכו לחיות כאן. אתם חייבים לעבור דירה. לאן? עד כמה שיותר רחוק. לגליל. מטולה. מה? מה מטולה? כן. שום מטולה. לא מטולה, שושנה, אין מצב שאני עושה למטולה. אין מצב, אני לא אמרות שעות בפקקים למטולה. את יודעת כמה נעשה זה למטולה? אין מצב שאני עושה למטולה. אברום, אתה תמצא עבודה במטולה? כי אני לא נשארת בבית המקולל הזה! ששנה בבקשה, לא? מה פתאום מטולה? לא רוצה מטולה. אתה שמח, קופיקו? סוף סוף אתה נפטר מאיתנו. אני? שמח? מה אני אעשה בלי שושנה? אני אמות משעמום. רגע, רק בגלל שאמא אמרה לאמא שלכם לעבור למטולה, זה אומר שאתם תעברו, זה לא הגיוני. כן, באמת, אתה חושב שיש קשר בין היגיון לאמא שלי? אל תדאג, דובי. כמו שקוראים לי קופיקו, ככה אתם תעברו למטולה. להפך, קופיקו. גם להפך. זה הסלון, ופה זה המטבח. לזה את קוראת מטבח? דווקא נחמד פה. מי שואל אותך? הדעה שלי לא נחשבת, הוא רק הבעל שלי. חכי שתשמעי את שלי. שלום. מה אתם הדיירים החדשים? זה שום דבר, להתראות קופיקו. מה, אתם הולכים לגור פה? אז תדעו לכם שאני עושה פה כלי בלגלים שהחיים לכם יהיו סיוט. זכון שבקשה, קופיקו. פעם גרמתי לשושנה להחליק על הסקייטבורד והיא עפה עם הראש לתוך האסלה. ופעם חפפתי לה את השיער עם הקטשופ. שטויות. נראה לי שדווקא הייתי שמח לגור בו. שטח! תקשיב לי טוב. צריך הרבה יותר מקוף כדי להפחיד את יוכבד. אתה שומע? יום אחרי שאנחנו עוברים לגור פה, אני מתקשרת למשרד הבריאות ולספארי ודואגת שיסלקו אותך מהשכונה הזאת. שלא תחשבי שלא ניסית לעשות את זה, פשוט אף אחד לא הקשיב לי. לך? לי יש קשרים. יש לי דוד חבר כנסת, בדודה במשרד הבריאות ובן דוד שוטר. אני מבטיחה לך שבעוד כמה ימים אתה כבר תהיה מאחורי הסורגים. יחד עם כל האחים שלך. שושנה. שושנה, שושנה, היא צוחקת, נכון? שושנה, אני פוחד, אברום, אברום, תעשה משהו. למה אתה שותה? כי היא ממש מפחידה אותי, אני לא יכול איתה. אימאלה, אימאלה, אני בורח מכאן, אימאלה, אבאלה. וואו. וואו, אני פשוט המומה. בראבו, יוכבת, תשמעי, אני כבר שנים מנסה להבהיל את היצור הזה, והנה היא באה לפה, היא שתי מילים, מבהילה אותו ככה. מה את חושבת? סתם ככה קוראים לי יוכבת המחרבת? שתוק! אני לא מאמין על הימימה הזאת. נמאס לה מאמא שלי, אז היא שולחת את כולנו לגלות. יואו, היא ממש ממש מפחידה. המצב יותר קשה מאי פעם. אתה מדבר על זה שדובי עובר למטולה? אני מדבר על זה שאם לא נפעל מהר, אח שלך יעבור לגן החיות. סתם איימת, קופיקו, לא הבנת את זה. סתם, אתה לא ראית אותה, היא כמו 10 שושנות. יש לה קשרים בכל מקום, אם לא נעשה משהו דחוף, תצטרכו לבקר אותי בשבתות ולזרוק לי בננות לתוך הכלוב. אמא ואבא, לא הרשו לה לקחת אותך. די, תרגע. מה, מה הם יכולים לעשות מול המחשפה היוכבת הזאת? רגע, יש לי איזה רעיון, אבל אני חושבת שנצטרך את העזרה של אברום. אברום! אברום! אברום, היי! שלום גם לך. תגיד, אברום, זה נכון שאתם עוברים למטולה? כן, היית מאמין? גם כן, עם אמא הזאת החזירה את הרעיון האווילי הזה לתוך הראש של שושנה וכלום לא עוזר! אבל מילא, אני מסכן, אתה קופיקו, ראית מי מחליפה את שושנה? תקשיב, אמרו, אם אני אגיד לך שיש לי איזה רעיון שיפתור גם לי וגם לך את הבעיה, תזרום איתי. קופיקו, ואנחנו נמשיך לגור פה? אהה. איפה חותמים? אז תקשיב.
תקשיב טוב, זה מה שהולך לקרות. אני רוצה שתיקח את שושנה ותעשו סיין. אני לא מתכוונת להזמין הביתה, שום קורה בקלפים ושום מחשבה. למה לא, שושנה? אנחנו עושים החלטה כל כך חשובה בחיים שלנו. למה שלא נקבל עוד דעה? מבחינתי יש סמכות עליונה אחת, והיא ימימה. ימימה, שמימימה, לרופא אנחנו הולכים לקבל עוד דעה, נכון? למה שלא נקבל עוד דעה גם ממחשפה אחרת? ממתי אברומו אוהב כל כך כוכבים ומזלות? אברומו אדם משתנה. אני השתניתי, אבולוציה, אני משתנה. רק לרעה. חוץ מזה, איזה מחשפה בדיוק רצית להביא? עזיזה. סליחה? עזיזה, קיבלתי עליה המלצות חמות מהעבודה. עזיזה? עזיזה. עזיזה קיבלה המלצות חמות מהעבודה מחבר בשם חיים מהעבודה. הוא הולך לעזיזה, היא עשתה לו סיאנסים, והיא הלתה את הרוח של סבא שלו. יואו, אני מתעלפת עכשיו, אני המומה, אני בהלם, נו באמת? היא הלתה את... ימימה כבר שנים עושה סיאנסים ומעלה. היא הלתה את הרוח של סבא שלו, שאמר לו את כל המספרים של הלוטו, והוא זכה בחצי מיליון שקל. די. כן. לא נכון. כן. אתה צוחק איתי? לא. מה? עזיזה. עזיזה. נורא מוזר, אני לא שמעתי אף פעם את השם הזה, ואני מכירה את כל המחשפות בעיר. זה כי היא עבדה בחול הרבה שנים. באמת? כן, היא הייתה יועצת אישית של נשיא ארצות הברית באמריקה. של אובמה? Yes, we can? Yes. We. טוב, טוב, ואם אתה כל כך נלהב, אז תזמין אותם. מי אני שאגיד שלא? את לא תתחרטי, שושנה. אני כבר מתחרטת. עזיזה. עזיזה! עזיזה! רגע, רגע, אל תגידו לי, אל תגידו, אני יודעת. רגע, את בטח שושנה. יפה? כן, נכון. ואת היית פעם יועצת נשיא ארצות הברית, Yes, we can, אובמה? ברור. איך את חושבת הם הגיעו לבין לאדן? איך? איך? יפה. אני עשיתי סיאנס והעליתי את הרוח של סבא בן לאדן. שאלתי אותו, סבא בן לאדן, איה בן לאדן? מתברר שהוא לא סבל אותו ושמחה גילה לי איפה הוא מסתתר. אז איך אני יכולה לעזור לכם? אז ככה, עזיזה, קיבלנו ייעוץ ממישהי בשם ימימה, והיא אמרה לנו שיש אנרגיות שליליות בתוך הבית, ושאנחנו צריכים לעבור למטולה. ימימה, הרמאית הזאת עדיין עובדת? מה זאת אומרת עדיין עובדת? אנחנו דרקנו אותה מאיגוד המחשפות לפני 10 שנים, בגלל שהייתה מרמה אנשים בכל הזדמנות. היא שרלטנית מימים ימימה. את שומעת, שושנה? ימימה שלך? שרלטנית. אבל איך זה יכול להיות? כל מה שהיא אמרה לי עד היום היה נכון. אז אני אומר, בואי ניתן לעזיזה לעשות סיאנס, ואז נראה מה קורה. בשמחה, בשמחה, בואו, שבו, בואו. יפה, זה מאחורה, הכנתי כבר כוס. אין בעיה, אין בעיה. בואי, שושנה, הצטרפי. האם אתה פה? מי אתה? לא מציאו אותי. אתה לא שומע כלום. מה זה? זאת אחותי. חכה, חכה, שנייה. מי אתה? אתה שומע אותי? הלו, יש פה מישהו? יועצת של הנשיא, אה? זה לא מציאות איתו התמיד. פיצ'ה כוס קפה היא יודעת אותי. אז נכון שבזכותי המחשבה רק מתעשרת. מה אתה עושה? אני מתאמת להופעה. תתאמני עוד רבע שעה. מפריע לסיאנס. סיאנס? איזה סיאנס? הרי אתה בטוח שומע אותי, אז למה אתה לא עונה? טוב, זה היה מרתק, תודה. שושנה, שושנה, שושנה. שמעת את זה? מי אתה? תזדהה בבקשה. מדבר אל רוחם, שושנה. סבא? שמעתי שאתם עוברים למטולה, שושנה. כן, אמרו לנו שיש פה... יש פה דקות שליליות. מי אמר לכם את השטות הזאת? ימימה. הימימה הזאת. זרקו אותה מהאיגוד והיא עדיין ממשיכה להטות אנשים, שושנה. אז מה אתה מציע, סבא ירוחם? אסור לכם לעבור מהבית הזה. אם תעברו למטולה, צרות ואסונות איומים יבואו עליכם.
את שמעת מה הוא אומר? אתה בטוח, סבא? שמעת מה הוא אמר, לא? למה לשאול שוב ושוב ושוב? תודה רבה, סבא ירוחם. רגע, חכי. יש לי עוד כמה דברים לומר. אין צורך, אמרת מספיק. גם אם תישארו לגור פה, זה לא אומר שהסכנה חלפה. למה? כי יש לכם שכנים מלמעלה, שלושה ילדים מתוקים וקוף מקסים. במקום לעזור להם, לדאוג להם, את רק מציקה? סליחה, סבא, אבל אם היית מכיר את קופיקו... את יודעת ששם מאיזה שושרת הצלולה קופיקו מגיע? אני וסבא שלו חולקים סוויטה פה בגן עדן. מה? יש קופים בגן עדן? מה חשבת? רק בני אדם, יש קופים, כלבים, צפרדעים, חתולים, הכל. מה זה? זה גן חיות או גן עדן? אני בכלל לא בטוחה שאני רוצה ללכת לשם. אל תלכי, שושנה. אם תמשיכי בקצב הזה, ממילא תגיעי לגיהנום. גיהנום? לא, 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 לא לגיהנום, סבא. נורא חם שם, לא? רק חם, שושנה. אני נורא מפחדת, אתה לא יכול, סבא. אין לך איזה פרוטקציה? תדבר שם עם מישהו. שמעת מה הוא אמר, לא? תתחילי להתנהג כמו בן אדם, או שאת רוצה שאני אקרא גם לסבתא שלך? לא, לא, רק לסבתא אלגרה! לא, סבתא אלגרה! לא, אני מבטיחה להיות בן אדם טוב, אני לא אציק לאף אחד, אני מבטיחה! אז את מבטיחה שאנחנו לא נעבור למטולה? בטח לא! תודה רבה, סבא ירוחם, ותודה רבה לך, עזיזה. בבקשה, 200 שקל. עזיזה, דיברנו על זה שתשתי כוס קפה. 300 שקל. תביא משהו, זה עולה. עזיזה. 400 שקל. לך תביא כבר! איפה? 500 שקל. מה זו? ואיתנו על הבמה, להקת הקופים עם השיר שכנה מכשפה. על הפסנתר, יורם. טבעה הלחנה וגיטרה דובי. היקרים המתוקים שלי, השבוע גיליתי ששושנה היא לא האדם הכי רע בעולם. נכון, יש לה את השטויות שלה והיא לא מתה עליי, אבל השבוע פגשתי אישה פי אלף יותר איומה ונוראה ממנה. האישה הזאת הייתה אמורה לגור בבניין שלנו במקום שושנה. את
אתם בטח שואלים למה שושנה רצתה לעזוב. הכל בגלל ימימה. כבר סיפרתי לכם ששושנה מאמינה לכל מה שימימה אומרת לה, ואיך היא יודעת מה להגיד. היא שותה כוס קפה, משתכלת על השאריות בתחתית, ורואה שם ששושנה ואברום צריכים לעבור דירה למטולה. הכל היא רואה שם, מה פתאום קפה? זה לא הגיוני. חשבתי שאולי אם הם מאמינים לקורת בקפה, הם יאמינו שיש גם שומע בסודה. אני אשכנע אנשים שהבועות שקופצות בסודה מגלות את העתיד. אני אלהית. בטוח יותר טוב מהנימה של שושנה. עד כאן מהבן האוהב. ביי ביי, קופיקו. ערוץ ג'וניור, לגדול כמו פעם.